אני פתחתי חברת תרומות לילדים עזתיים. האם היית רוצה לתרום? לאיזה ילדים? לילדים עזתיים. מה זה ילדים עזתיים? אנחנו הורסים להם את הבתים, ואנחנו צריכים גם לבנות להם, מה זאת אומרת? אבל אני גם אבוא יהרוס את הבית שלך, אני אבוא. מה זאת אומרת? ילדים עזתיים את אומרת לי? כן. מה כן? כן, ילדים עזתיים, הם, אתה יודע, בסוף הם לא החמאס. A new prank is trending in Israel. Teenagers calling their parents, pretending to ask if they'd like to donate to children in Gaza. Their aim? To capture their parents' reactions. אז מה הם? הם ילדים עזתיים מסכנים שהורסים לה את הבית. שצה"ל, הצבא כיבוש. For them, it's a joke. שלום, מדברת שילת, אני מעמותת יד לתורם. אני רוצה לדעת אם את מעוניינת לתרום לילדים עזתיים מהרצועה. לתרום למי? לילדים עזתיים מהרצועה שחייבים את הכסף הזה בשביל המחיה שלהם, אין להם אוכל. לילדים עזתיים? לילדים עזתיים שחייבים... תלכי לטיפול, מאמי שלי, תלכי, תלכי טיפול דחוף. פסיכיאטר קראו לך מותק. For months, thousands of Palestinian children have been killed, starved, and left homeless. This mindset is not new. For years, Israeli politicians and media have pushed narratives that portray all Palestinians, including children, as threats. אין כזה דבר חפים מפשע בעזה. אין חיה כזו שהאויב הכי גדול. The dehumanization has been used to justify the ongoing siege and military aggression. Does the trend show another example of the moral corruption of Israeli society amid the country's genocidal war on Gaza?